מקום בית המקדש זה מקום גשמי, זה הר הבית. אבל בוודאי, ודאי שכולנו מבינים שהוא קשור לאינסוף דרכים, דברים רוחניים. כל העניין של הגאולה והמשיח קשור עם הר הבית. ושימו לב, השרצים, סליחה, השוטים, הבהמות האלה, אחד הדברים שהם כל מה צועקים עלינו, שאנחנו רוצים לקחת מהם את, את המסגד שלהם. עכשיו כולם, אף אחד לא מבין. מי בכלל דיבר איתכם על המסגד? מה אתם רוצים איתנו? אנחנו ביקשנו את המסגד, מי דיבר איתכם בכלל על המסגד? אבל נסביר מה, הם, זה לא סתם שהם אומרים את זה. הם מרגישים שבאמת הולכים לקחת מהם את זה. זה, פעם הרב אמר, הרב אלן פעם אמר, שבגלל שלישמעאלים אין הרבה שכל, אז הם יכולים לקבל התנוצצות של דעת ממקום יותר גבוה מהשכל. דווקא בגלל שאין להם שכל. בגלל שהם טיפשים, אז הם מרגישים דברים. והם צודקים. זה לא שאנחנו, עכשיו יש החלטה בממשלה או במישהו ללכת לקחת את המסגד. הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא שלח להם מיטוטים, כן, אתם הולכים לאבד את הכל, אתם הולכים לאבד. לכן הם משתוללים. הם חושבים שהם יכולים לבטל את זה. הם לא יכולים לבטל את זה. אז המקום של בית המקדש הוא קשור מאוד, כמובן, הוא קשור עם כל העניין של הגאולה. כשדוד המלך גילה את מקום הגאולה, את מקום בית המקדש, הוא גם התגלה לסוד הגאולה. וזה דוד המלך אמר את זה, במעשה הזה הוא אמר, בשעה שגד החוזה בא ואמר לו, תבחר, אמר לדוד המלך, תבחר שלוש אנשים, ואז הוא בחר דבר, כמו שראינו. מה הוא אמר דוד המלך? מה הוא אמר? דוד המלך, אמר לה, ויאמר דוד אל גד, צר לי מאוד, נפלנה ביד השם כרבים רחמיו, וביד אדם אל אפולה. זה יסוד מאוד גדול. היסוד של הגאולה זה סוד המשיח. נפלנה ביד השם. מה גילה דוד המלך? דוד המלך גילה סוד גדול מאוד, שגם כשאדם היהודי נופל, קורה, אין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. כל אחד יש לו את הניסיונות שלו, את הקשיים שלו, בפרט ובוודאי בדור שלנו, שמי לא עובר אין סוף ניסיונות ואין סוף קשיים ואין סוף התמודדויות, ולא תמיד אנחנו מצליחים להחזיק מעמד. אז פה דוד המלך גילה את הסוד הזה, שאדם שיש לו אמונה, יש לו יראת שמיים, הוא קצת מקורב לרבנו, שומע קצת, לומד קצת תורה, שקורה לו דבר שהוא נכשל. אז מה קורה לאדם? אם אדם אין לו שום יראת שמיים, מה זה? הוא לא נכשל, לפי דעתו. הפוך, בסוף כל סוף השגתי את מה שרציתי. וכשאדם רחוק מתורה ומיראת שמיים, נראה לו שהתאוות זה תכלית הבריאה. לשם ככה, הקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה. אבל כשאדם יש לו יראת שמיים, הוא יודע, אם כעסתי, אם נפלתי באיזושהי תאווה, או באיזושהי עבירה, נכשלתי. אומר דוד המלך, דוד המלך גילה את הסוד הזה. כשאדם יש לו יראת שמיים והוא נכשל במשהו, מה הבעיה הגדולה? מה הבעיה הגדולה כשאדם נכשל? אומר, דוד המלך אומר, שהבעיה הגדולה, וזו שיחה של רבנו בחיי מוהר"ן, הבעיה הגדולה לא שאדם נכשל, כי זה טבע העולם וזה מציאות העולם להיכשל. ועל כל כישלון, אדם מיד יכול לקום על הרגליים ולעלות מעלה מעלה, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. שאדם, בסדר, נכשלתי, זה לא בסדר, אני עושה תשובה, אני מתחרט, ומיד אני מתחיל עוד פעם. אדרבה, אני לוקח מהכישלון הזה התעוררות של רצונות וכיסופים להתקרב לקדוש ברוך הוא. אדם יהודי יכול לקום מכל כישלון, מכל נפילה אדם יכול לקום. הבעיה הגדולה זה המוחין, זה הדעת, זה השכל שהיצר הרע שבא ומלמד אותנו. כי הנחש חכם, כתוב בפרשת שבוע, בפרשת בראשית, והנחש היה ערום יותר מכל חיית השדה. ואומר רבנו, וזה דוד המלך גילה, הנחש, היצר הרע, בא אל האדם ואומר, אתה עכשיו נפלת אליי, זהו, אתה בידיים שלי, אתה כבר לא שולט על המציאות הזאת, עכשיו אתה בידיים שלי. זה הסוד שגילה דוד המלך, כי זה הסוד של בית המקדש. מה הוא גילה? נפלה נע ביד השם, גם שאני עובר נפילות, עליה נפלתי? לידיים של הקדוש ברוך הוא. אני לא נפרד מהקדוש ברוך הוא, גם שאני נופל. מה זאת אומרת אתה לא נפרד? מה, איזה מין דבר זה? מה זה, לא שמענו בשום מקום כזה דבר. נפלת, מגיע לך גיהנום, מגיע לך עכשיו עונשים, זהו היצר רע, עכשיו הולך לחתוך אותך, לשסע אותך, אלה, וככל שאדם יש לו יותר יראת שמיים ויותר יודע תורה, יש לו יותר תורות בדבר הזה. יש לו, מי שקרא, ראשית חוכמה, שער העירה, מסכת גיהנום, זהו. היצר רע בא ואומר לו, אתה הולך לעבור 5,000 שנה במדור הראשון של הגיהנום. אחר כך נדבר על המדור, עוד 5,000 שנה נדבר על שער המדורים בגיהנום.
זה לא 6,000 שנה זה בעולם הזה, עונשים יש לאלפים, לרבבות שנים, למאות אלפים שנים יש עונשים, אתה הולך לעבור את כל זה. אומר דוד המלך, זה שקר. זה שקר גדול מאוד שהעץ הרע אומר לנו. מדוע? כי ברגע שאנחנו נדע, לא, אני לא בידיים של העץ הרע. נכשלתי, ואני הולך לעשות תשובה על הדבר הזה, אני הולך להתחרט. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אני רוצה... ברגע שאדם מתחרט, ברגע שאדם עבר עבירה, ומתבייש בעבירה הזאת, מה הדין שלו? אם נשאל כל אחד מאיתנו, אדם עבר עבירה, מתבייש בה. מה אנחנו היינו אומרים? הסברה שלנו. טוב, אתה מתבייש בעבירה, בסדר, 20% מחכו לך. יש לך עוד 80%, אתה בוא נראה, בוא נדבר עוד כמה זמן, נראה מה איתך. בינתיים, עוד 80% מהעבירה יש לך. כך אנחנו היינו אומרים, אולי, אם היה לנו קצת שכל נכון, אולי היינו אומרים את זה. אבל הגמרא במסכת ברכות אומרת דבר אחר לגמרי. העובר עבירה ומתבייש בה, אומרת הגמרא, מוכלים לו על כל עוונותיו. הגמרא אומרת, אנחנו יודעים מה זה עבירה, אנחנו לא יודעים מה זה בושה. שברגע שאדם יהודי מצטער, מתחרט, הוא בא לפני הקדוש ברוך הוא, בקש סליחה, הוא בקש מהקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אנחנו לא יודעים עד כמה שבאותו רגע הקדוש ברוך הוא מרחם על האדם היהודי, איזה רחמים יש. וזה גילה דוד המלך, זה הסוד שהוא אמר לגד החוזה, כי זה מקום בית המקדש. וזה מקום בית המקדש זה ניפלנה ביד השם. ברגע שהאדם יודע שכל הנפילות שלו זה רק לידיים של הקדוש ברוך הוא, בזה האדם מבטל את הכוח של היצר הרע. זה נקרא שחיטת היצר הרע. מדוע? אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, רבי צדוק בצדקת הצדיק ועוד ספרים. כל הכוח של היצר הרע זה שהוא יכול להחליש אותנו בדעתנו, בעצבות, בייאוש, במרירות, בחרדות. אבל אם אנחנו מקבלים את ה... כמובן, זה לאט לאט להעיר את זה בתוכנו, להשיב את זה ללב, להבין את הנקודה הזאת, שאין כזה מציאות, אין כזה מציאות שהקדוש ברוך הוא נפרד מאיתנו או התייאש מאיתנו. כשרבנו אמר אין שום ייאוש בעולם כלל, אז רבנו התכוון להגיד, לגלות לנו שהקדוש ברוך הוא מעולם לא מתייאש, אין יהודי שהקדוש ברוך הוא מתייאש ממנו. אין כזה מצב. לא מנתניהו, לא מלפיד, לא מאף אחד הוא לא מתייאש. הוא לא מתייאש מאף יהודי. ולא רק שהוא לא מתייאש, באותו רגע שאדם קם ואומר לקדוש ברוך הוא, אני מצטער, אני רוצה להתקרב אליך, מה כתוב בספר ישעיהו הנביא? אמר הקדוש ברוך הוא אומר, שלום שלום לרחוק ולקרוב. חזל אומרים, נתן הקדוש ברוך הוא שלום לרחוק לפני הקרוב. זה פסוק בספר ישעיהו, וחזל מפרשים את הדבר הזה. כי אנחנו לא יודעים את הסוד הזה, שגם אם נפלת, תדע לך, עכשיו אתה יכול להיות שאתה יותר בידיים של הקדוש ברוך הוא, מהמצב שהיית לפני הנפילה. כי עכשיו אתה יותר יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא, מעומק הלב. אז זה דוד המלך זכה להשיג את ההשגה הזאת. כשהוא זכה להשיג את ההשגה הזאת, הוא גילה את מקום בית המקדש. אז הוא גילה את הסוד של השיטין, של המזבח, היה בבית המקדש, היה את השיטין. כשהוא גילה את השיטין, דוד המלך, אז עשו את השמחה הכי גדולה, כי סוד השיטין זה השמחה הכי גדולה שיש בעולם. לכן, היה מצווה. בכל המועד סוכות, היה מצווה, היה בגג המזבח, היו שתי נקבים שהיו מגיעים עד התהום. אחד היו שופכים שם, מנסחים שם יין, ואחד מים. כל השנה, כל יום היו מנסחים יין. אבל מים זה היה רק בחול המועד של סוכות. ועל המצווה הזאת לא הייתה שום מצווה בתורה, בכל התרי"ג מצוות לא הייתה שום מצווה שהיו עושים כזה שמחה. זה דברי חז"ל הידועים, המשנה במסכת סוכה. מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. והיו רוקדים בבית המקדש. הגמרא אומרת, אמר רבי חנניה, לא היינו ישנים כל ימי סוכות. כל ימי סוכות, ככה כתוב בגמרא, לא היינו ישנים. שואלים שם התוספות, אומרים, איך לא היינו ישנים? הרי אי אפשר יותר משלושה ימים בלי שינה, במקום אחר הגמרא אומרת, ומתרצים התוספות, הכוונה, היינו מנמנים על הכתפיים של אחד של השני. ככה, מרוב השמחה. ומה היו עושים בשמחה? מה היו עושים כל הלילה? כל הלילה מה היו עושים בבית המקדש? ריקודים. ומי שלא ראה את הריקודים של בית המקדש, אומרת הגמרא, לא ראה ריקודים מימיו. זה לא עכשיו, זה היום, כל הרקדנים היום רק צריכים לבוא לעשות קורסים. הם צריכים לעבור עוד הרבה הרבה עד שהם יזכו. והגמרא מתארת לנו את הריקודים שהיה בבית המקדש. הגמרא אומרת, רבן שמעון בן גמליאל היה הנשיא. אז הוא היה עושה שם על התותים.
בדרך אגב, אומרת הגמרא, עם ישראל לא, אדם פשוט לא היה רוקד שם. רק חסידים ואנשי מעשה, רק גדולי ישראל רקדו. עם ישראל היה מסתכל עליהם, כל הלילה, על הריקודים שלהם. אז הגמרא אומרת שרבן שמעון בן גמליאל עשה דבר שאין בריאה שיכולה לעשות את זה. זה קידה, זה נקרא קידה. מה זה קידה? בקפיצה, רבן שמעון בן גמליאל, בקפיצה. מהמצב של עמידה, היה נופל בהשתתחות, והיה עומד רק על הבעונות של הידיים של הרגליים. מי שיכול לעשות כזה דבר, תביאו את עכשיו את המתעמל הכי גדול בעולם, שממצב של עמידה, לא עכשיו שירד לאט לאט, ממצב של עמידה, טיפול על הבעונות. תעמוד עליו, מה היה עושה? היה עומד על הבעונות, רבן שמעון בן גמליאל, ונותן נשיקה לרצפה. ואחרי שהיה נותן נשיקה לרצפה, היה קופץ בחזרה. אומר רבנו הרי הקדוש, מה זה? רבן שמעון בן גמליאל, הנשיא של עם ישראל, מגדולי החכמים בכל הדורות. אבל צריך לדעת שזה כאלה סודות נוראים יש בדבר הזה, זה הסוד של ראש השנה של רבנו, כל הדבר הזה. שהצדיק יורד עד לרצפה, עד לנשמות שנמצאות למטה ברצפה, ומתייחד איתם בסוד, יש כזה דבר שנקרא ייחוד הנשיקין. ממשיך להם הערה של אמונה, של דעת, של קדושה לנשמות האלה. ומיד מתרומם בחזרה שהסית רעך לא תשים לב. לא תהיה, לא תאכל, שלא יהיה לה שום אחיזה. ואז, וכל זה זה היה, כל זה היה דווקא בזמן ששמחת בית השואבה. אז אומר, מסביר רבי נתן, בקוטעי הלכות, מדוע דווקא, בזמן, דווקא במצווה הזאת של הניסוח המים, היה דווקא היו עושים את השמחה. אז אומר, היה שם הנקב, הנקב של המים יורד עד לתאומות. הניסוח מים עד לתאומות זה להמשיך את האור של הקדושה, של האמונה, של התורה, של הצדיק, עד לנשמות שנפלו לנוגבה דתאום הרבה. הנשמות הכי נפולות, הנשמות הכי נפולות, היו מצילים אותם, מעלים אותם, בזכות המצווה של ניסוח המים. לכן, אומרים, לכן אנחנו אומרים חז"ל, מי שלא ראה שמחת בית השואבה, לא ראה שמחה מימיו. מדוע? כי אין שמחה לפני הקדוש ברוך הוא, יותר גדולה שיהודי רחוק מתקרב. זה השמחה הכי גדולה. לכן דווקא מהמצווה הזאת היו עושים את כל השמחה הגדולה הזאת שעכשיו מצילים את נשמות ישראל. אז מי גילה את הניסוח המים? גילה את הסוד של את המקום של ניסוח המים, זה השיטין, זה דוד המלך. כי מלך המשיח יודע את הסוד הזה. איך ממשיכים את האור הזה, את התורה הזאת, את הדעת, את ההתחזקות הזאת לנשמות ישראל שנמצאים בנוגבה דתאום הרבה. אז אנחנו צריכים לדעת שעכשיו יש 50,000 שיטין. 50,000 נקבים, מי זה ה-50,000? כל יהודי שהיה בראש השנה אצל רבנו, היו 50,000 איש, כל יהודי עכשיו הוא בעצמו צינור להאיר את האור של רבנו, להאיר את האור של הצדיק, של התחזקות, של להפוך יגון והנחה לססון ושמחה, להפוך את כל התקירות, במקום לתקור, לרקוד, נתחיל הפוך, נהפוך את הכל לטובה, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים וחסדים.